שלום, אני חני שקד. אני מאמנת אנשים ששרדו תאונה. זה אומר אנשים שעברו תאונות ספורט, דרכים, בבית או עבודה. חשבתי שכשאני באה אליך לסדנה, אז אני אקבל פה את הכלים הטובים ביותר ואת הטיפים המצוינים שבאמת גרמו לך להגיע למקום שהגעת. קודם כל, הבהירות הזאת של מפת החשיבה היא עשתה לי מאוד סדר בראש, זאת אומרת, הקטע הזה של למיין, אני לא אפרט כאן כי זה משהו שאת מעבירה, אבל זה עשה לי באמת הרבה מאוד סדר בראש, ואז גם אני יכולה לתכנן את הסרטונים הבאים שלי לפי זה, וגם באמת להיות הרבה יותר ממוקדת. זה גם נראה לי שבאמת יש סרטונים שעשיתי שהם לא היו מספיק ממוקדים, כי לא הצבתי בהתחלה מה אני הולכת לדבר, מה הנושא וכן הלאה, אז עכשיו אני ברור שאני יודעת לעשות את זה. יש עוד דבר שאת עשית שבשבילי הוא מאוד עזר, זה המקום הזה שבאמת אנשים אחרים נתנו לי את הרעיונות והטיפים שלהם לגבי מה אני יכולה לעשות עם הנושא שלי, וזה מאוד מאוד עזר לי, האמת שזה עשה לי את היום לגמרי. החדיר בי ממש התלהבות רזה ורצון ללכת ליישם את זה כבר עכשיו. הדבר הראשון שאני הולכת לעשות זה באמת להציע לעורך דין שדיברנו על שיתוף פעולה ולא בדיוק היה ברור לי מה אני הולכת להציע לו. עכשיו יש לי כבר מה אני הולכת להציע לו, ותשמעי, זה בשבילי עשה את כל היום הזה, זה ממש הבדל משמעותי.